זה היה המבנה שבו הסתתר אחמד נאסר ג'רר המחבל שרצח את הרב רזיאל שבח השם ייקום דמו. למבנה הזה בכפר ימון לא הרחק מג'נין הגיעו הלילה כוחות הביטחון וסגרו על המחבל שהצליח להתחמק מהם מאז הרצח לפני 3 שבועות. גורם ביטחוני אמר הבוקר לערוץ 20 כי אתמול הגיע לשב"כ ידיעת הזהב על מקום המסתור של המחבל. המשימה הוטלה על לוחמי הימ"מ. כאן קוד קוד, יש לנו אישור תנועה, אתם יכולים להתחיל תנועה בו. המחבל היה חמוש ברובי צהלים מסוג M16 שבאמצעותו רצח את הרב רזיאל שבח זכרו לברכה. על גופו של המחבל נמצאו מטענים מאולתרים. הוא ניסה להתעמת עם כוחות הביטחון שצרו על דירת המסתור ואז חוסל. בין היתר נעצרו סייענים שסייעו למחבל להסתתר ולהתחמק מכוחות הביטחון. במהלך פעולת החיסול הרסו כוחות הביטחון את המבנה שבו הסתתר המחבל. סגירת מעגל הזאת נועדה כדי להעביר מסר לכל המפגעים שרוצים לפגוע באזרחי ותושבי מדינת ישראל, שידו הארוכה של צה"ל תגיע לכולם באשר הם, בכל זמן ובכל מקום. בבוקר נחשפו התמונות של דירת המסתור, גבינות, לחם וחמוצים שקיבל מפלסטינים שסייעו לו להסתתר במחילות ובמבנים נטושים. הערכות הן כי החליף כמה מקומות מסתור מאז נמלט מהזירה. גם המכונית הזו נתפסה, ובשבק מעריכים כי זו מכונית המילוט. ארגון החמאס ששלח אותו לבצע את הפיגוע, לקח עליו חסות והפיץ הבוקר כרזה המכנה אותו גיבור ושהיד. האירוע לא עבר בשקט ובמהלך היום הוכרז בג'נין יום זעם, במהלכו יצאו פלסטינים לרחובות לתהלוכות מחאה. هزهم هز الكيان كله الحمد لله الحمد لله شرف لنا ولكل فلسطين هذا بسيكوم ايروا اطيخو كوخوت הביטחון לחסל את המחבל המרכזי בחוליה, את הסייען שהצליח לפצוע 2 לוחמי ימ"מ, לעצור 3 סייענים מהחוליה וחמק מקרובי משפחתו של המחבל. למרות זאת ולמרות התוצאה הסופית, עדיין מדובר בכישלון של סיכול חוליית טרור לאחר הפיגוע, ולא בטרם הצליחו לבצע את זממם.